פשוט מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו מפי עליון עד בידי. אנחנו נמצאים בתוך חנוכה, ברוך השם, ובעזר השם יתברך נקרא בשבת הקרובה בהפטרה, רוני ושמחי בת ציון, כי ענייני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. אני מזכיר את ההפטרה הזאת כדי להבין שכשאנחנו אומרים תמיד את הביטוי שיבת ציון, אז הכוונה היא בדרך כלל לכך שיהודים שבו לציון. זה כך מתארים את כל גל העלייה הגדול שקורה בעם ישראל. אבל הנביא זכריה, שאת ההפטרה שלו אנחנו קוראים, הוא מסביר שהביטוי שיבת ציון של הקדוש ברוך הוא, כן? וכך הוא חוזר על עצמו כמה וכמה פעמים, במילים שונות, הנביא זכריה ואומר, הקדוש ברוך הוא שב לציון. וכשהוא שב לציון, אז אנחנו מתקבצים מארבע כנפות תבל, מרגישים פתאום איזו כמיהה גדולה להגיע לירושלים, מרגישים כמיהה גדולה להגיע לציון, מרגישים גם הצלחה גדולה בכל מעשי ידינו. מכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, שבתי לירושלים ברחמים, ביתי בנבא. אז לכן זה הפסוק, רוני ושמחי בת ציון, למה? כי ענייני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. זה ההפטרה שאנחנו מדברים עליה, ובאמת צריך לזכור שההפטרה הזאת באה אחרי שתי נבואות מאוד משמעותיות, מאוד גדולות. זכריה מתחיל בנבואות שהוא אומר לעם ישראל אחרי 70 שנות גלות, סבלנו מספיק, לא שמענו בכל הנביאים, הגיע הזמן שנשמע בכל הנביאים. ואז הוא מתאר להם איך את השגחת השם בעולם. זה ספר זכריה עוסק בזה. איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, והוא שואל את המלאכים, נו, אמרו לו, העולם נרגע. העולם בא על מקומו. הוא אומר להם, מה עם ירושלים? כל העולם בא על מקומו וירושלים חרבה? אין דבר כזה. כך מתחיל ספר זכריה, שהנביאים באים אומרים לו, התהלכנו בארץ, והנה כל הארץ יושבת ושוקטת. והמלאך צועק ואומר, ויעל מלאך השם, ויאמר, השם צבאות, עד מתי אתה לא תרחם את ירושלים ואת יערי יהודה אשר זעמת זה 70 שנה? אם כולם נרגעו, אנחנו צריכים לסבול? והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה צודק? קינאתי לירושלים ולציון קינה גדולה. שבתי לירושלים ברחמים, ביתי בנה בעוד תפוצנה ערי מטוב וניחם השם את ציון ובחר עוד בירושלים. זה ההתחלה של נבואת זכריה. שהקדוש ברוך הוא שב לירושלים. צריך לזכור את זה תמיד. אנחנו תמיד רואים אנשים מגיעים לכותל. למה מגיעים לכותל? כי הקדוש ברוך הוא הגיע. למה כבשנו את ירושלים בששת הימים? כי הקדוש ברוך הוא בא לירושלים, אז גם אנחנו באנו. אז הכל נפתח, הקדוש ברוך הוא יצר את הכל, בלבל את חוסיין, בלבל את נאצר, בלבל את אומות העולם, נתן לנו כל מיני עצות, וזה הקדש, כי הקדוש ברוך הוא שב, נאמר, יושב, יישאר שם בין הערלים האלה, לא שייך. אז הוא קרא לנו שנבוא. והנבואה השנייה, גם כן, היא נבואה שאנחנו בדורנו ראינו אותה. הרי הנבואה הקודמת, מתי קרתה? אחרי מלחמת עולם השנייה, כולם עשו שלום, הכל לא מסתדרו, הכל נהיה בסדר, ירושלים נשארה בצד. אומר המלאך, מה זה? כולם בסדר, ירושלים שכחתם אותה? אז ירושלים גם נבנתה, זה היה בתשח. תשח זה היה מיד אחרי שהעולם התארגן, עשה שלום אחרי מלחמת עולם השנייה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין מצב שכל העולם נרגע וירושלים חרבה, זה לא יהיה. והנבואה השנייה, אומר זכריה, ואשא עיניי ואראה והנה איש ובידו חבל מידה.
ואומר, אנה אתה הולך? הוא אומר אליי, למוד את ירושלים, לראות כמה רוחבה וכמה אורכה. אומר נביא זכריה, ואני פתאום רואה מלאך אחר יוצא לקראתו, ואומר לו, תפסיק, תפסיק, מה אתה מודד את ירושלים? תפסיק, פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובמה בתוכה. ואני אהיה לה חומת אש סביב ולחרוד יהיה בתוכה. שלא צריך לחרוד את החומות, אני אשמור עליהן. ואז הוא אומר משפט מאוד חשוב. כה אמר אדוני צבאות, אחר כבוד שלחוני לגויים השוללים אתכם, כי הנוגע בכם כנוגע בבבתנו. מי שנוגע בעם ישראל כאילו הוא נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. ככה אומר זכריה. וזה החומת אש סביב. כולם שואלים, איך עם ישראל מצליח להסתדר? קוראים לזה פלא של הווילה בג'ונגל. כל החיות טרף מסביב. רוצים לטרוף? אמר לו, לא. זה לא הווילה, זה דע לך. הקדוש ברוך הוא אמר, כל הנוגע בכם כנוגע בבבת עינו. ומי שמתעסק עם עם ישראל, מתעסק עם הקדוש ברוך הוא. לכן צריכים הרבה מאוד זהירות. אחרי שני הנבואות האלה, באה ההפטרה של חנוכה, ארוני ושמחי בציון, קניני באב ושכנתי בתוכך נאום השם. והדבר הראשון שהוא אומר, נדעו לכם, לאט לאט העולם יבין מה קרה לכם. אז הזכרנו את זה שנה שעברה, אני רוצה להזכיר את זה גם עכשיו. בנוסח של על הניסים, הוא דומה, אותו תבנית, חנוכה ופורים. כן? בימי מתתיה, בימי מרדכי ואסתר. כשעמדה מלכות יוון הרשע, כשעמד המן הרשע, כשעמדה מלכות יוון הרשע. ואתה ברחמך הרבים, ואתה ברחמך הרבים, ובסוף, ועשית מהם עושים נפלאות, נדל שמחה גדול סלע, ופיע בשני המקומות. אז זה מחולק לארבע חלקים, אותו דבר, רק שיש דבר אחד מיוחד בחנוכה שלא מופיע בפורים, זה ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה פורקן כיום הזה. זה לא מופיע בפורים, וזה פלא, מכיוון שבפורים אנחנו יודעים שהיה קידוש השם גדול. כן? כל העולם כולו שמע. וזה מה שכתוב כאן. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם ושכנתי בתוכך. כשהשכינה מגיעה לירושלים, אז לא רק שאנחנו נמשכים לירושלים, אלא כל אומות העולם מבינים שיש משהו מיוחד בירושלים. חלק בעד, חלק נגד, אבל זה דבר שהוא נוכח בעולם. כן? וחלק גדול מאומות העולם מתהפך משנאת ישראל לאהבת ישראל. זה אחד הדברים שקורים משיבת ציון, משיבת השם לירושלים. ויש עוד דבר שאני אומר לכם, אחי ורעי, הוא פלא פלאים. הקטע הבא בהפטרה הוא ממש פלא פלאים. אם אדם מתבונן בו, הוא פשוט אומר את ההלל בחנוכה, לא בשמחה, בריקודים, בשמחה, בשמחה, בשירים, בטוף ובחינור. כשאדם מתבונן בנקודה שאני אומר לכם עכשיו, מיד אחר כך, ההפטרה שנקרא, ויראני את יהושע הכהן הגדול, עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו ושטנו. עומדים כל מיני סטנים, כל מיני BDS למיניהם. ויאמר השם אל השטן, יגער השם בך השטן, ויגער בך הבוכה ירושלים. וזה עוד מצלמשת, מה אתה מקטרג? אחרי 70 שנה של גלות אתה מקטרג עליהם. אבל יהושע באמת היה לבוש בגדים צועים, ועומד לפני המלאך. מה זה, בגדים מלוכלכים? חכמינו אמרו, בגדים זה סימן להבנות. כשהבגדים היו מלוכלכים, הכוונה כי הבנים שלו היו נשואים נשים נכריות. וזה דבר חמור מאוד. נשאת נשים נכריות, אתה אבא שלהם, כהן גדול, מה אתה יושב בשקט? זה, לא, זה נורא, איזה דוגמה זה לכל העם? ויען ויאמר אל העומדים לפניו, למור, אסירו הבגדים הצועים מעליו,
ובמקום הבגדים הצועים, מלבשים אותו בגדים יפים, ואמר לו, ויאמר אליו, ראה, העברתי מעליך אבוניך, ואלבש לך מחלצות. את תהליך שעם ישראל חוזר בתשובה, יוצא, מתנתק מטומאות האומות. זה חלק מתהליך שיבת ציון. ואז יש פסוק. קצת לא מובן, אבל נתבונן בו פלא גדול. כינה, האבן אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת שבעה עיניים. מה זה? הנה למפתח פיתוחה, נאום אדוני צבאות, ומשתי את אבון הארץ ההיא ביום אחד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוציא, משתי, אני מוציא את אבון הארץ ההיא ביום אחד. ביום אחד. איך עושים דבר כזה? ביום אחד הקדוש ברוך הוא, מה זה יום כיפור כזה? שהקדוש ברוך הוא, זה יום כיפור רציני, כי יום כיפור לא מחפר על כל האבונות. יש אבונות שיום כיפור רק תולה, ויש דברים שרק איסורים מחפרים, איתה מחפרת. אומר הפסוק, משתי את אבון הארץ ההיא ביום אחד, אומר רש"י, לא ידעתי איזה יום זה. מה זה היום הזה? איזה יום זה? ומה זה האבן עם השבעה עיניים? ומה זה עניין לפתח פיתוחה? הסבר לכל זה. אנחנו רק מכינים את עצמנו לקראת שבת, כן? זה הכל חנוכה, להבין. אז הוא אומר, יש, בהמשך כתוב, בהמשך הנבואה של זכריה כתוב, שבעה אלה עיני השם המשוטטים בכל הארץ. יש השגחה של הקדוש ברוך הוא. עיני השם שוטטים בכל הארץ. כן? ויש פסוק אומר, הנה עין השם אל יראה ולמייחלים לחסדו. יש פסוק אומר, עיני השם אל צדיקים ואוזנם אל שבתם. יש, מה שנקרא, השגחה כזאת, שהקדוש ברוך הוא משגיח, כן? וההשגחה של הקדוש ברוך הוא היא מיוחדת בארץ ישראל. כי הפסוק אומר, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. ועל בית המקדש יש עוד יותר השגחה. הפסוק אומר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. זה. כשהם מדברים, זכריה מתנבא, חגי זכריה והמלאכים מתנבאים, עם ישראל, הם מעודדים אותו להתחיל להקים את הבית השני. וזה לא קל. כבר פעם אחת ניסו ולא עלה בידם בזמן קורש. לא מצליחים. כן, אין להם את האומץ הפנימי, את הכוח הפנימי, את המנוע הפנימי. כל אחד יושב ספון בביתו והבית הזה חרב. והוא אומר להם, תקימו את הבית הזה, יהיה לכם ברכה שתקימו את הבית הזה. וכמו שכולנו יודעים, בכף דלת, בכסלב, הוא אומר להם, דעו לכם, אתם מתחילים מהיום וזה, הכל יתהפך לכם לטובה. הכל יתהפך, מן היום הזה והלאה אברך. כך כתוב שם. והם מתחילים לשים אבן ראשונה. בכפי כסלב, אבן ראשונה. אומר לכם, דו לכם על האבן הזאת, שבעה עיני השם מסתכלות עליה. על אבן אחת, שבעה עיניים, מסתכלות באהבה, בשמחה, בהתלהבות. או, סוף סוף הבנים שלי התעוררו. התעוררי, התעוררי, כי באורך. איזה זה, אין לכם הבנה כמה עיניי וליבי שם כל הימים. כל ההשגחה העולמית מתמקדת עכשיו שם. על אבן אחת, כל ההשגחה של העולם. כן? שבעה אלה עיני השם שוטטים בכל הארץ, הם מתרכזים עכשיו פה, באותו אבן בדיל, שזה המשקולת שאיתה בו מודים, בונים קיר ישר, מה שנקרא חוץ של פעם היו עושים, היום עושים איזה פלס, ואז היו עושים את זה עם אבן בדיל. אבן בדיל, עם חוט, היו ככה בונים את הקיר ישר. ועל האבן הזאת השתמה, מה, אבן פשוטה. הנה אין השם אל יראב למייחלים לחסדו. זה שבעה עיניים. ומה קורה? אומר רק פסוק,
כן? עניינים מפתח פיתוחה נאום השם צבאות. אומר רש"י, אני מסיר את כל אלה שמפריעים לכם. כל המקטרגים, אובמה למיניהו, כל אלה שמפריעים בעניין ירושלים. כל הטורקים שהפרו בעניין ירושלים, כל הבריטים שהפרו בעניין ירושלים, כל הקפאות למיניהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מסיר את כל המפריעים האלה. מתיר כישוריה, אומר רש"י, מפר עצת האויבים אשר כתבו שטנה לבטל המלאכה. ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. אומר הרד"ק, זה ביום הזה, באותו יום שהם מתחילים, בחנוכה, אני מוסיר את כל העוון שלהם. יום אחד, זה יותר מיום כיפור. נו תגידו לי, לא לרקוד בהלל של חנוכה? עם כאלה ברכות שהקדוש ברוך הוא מושך את אבון הארץ ההיא ביום אחד. ממשיך הרד"ק ואומר, יש פה גם כן הדגשה מסוימת. מה זה משתי את אבון הארץ ההיא ביום אחד? כך היה קודם כל אז, בימי יוונים. תנסו לחשוב, היוונים, היהודים המתייוונים, היו להם כמה וכמה צרות גדולות. קודם כל, הם היו מושכים בעורלתם. כל מיני דרכים, כאילו, למשוך את העורלה חזרה, שהם לא יראו מעולים. זה היה דבר אחד שהם היו עושים. ודבר שני, הם היו עובדים עבודה זרה. מי שעובד עבודה זרה, כתוב עליו שכל באיה לא יושבון, מי שמושך בעולתו, אברהם אבינו לא מוציא אותו מהגיהנום, מי שנושא בת אל נחר, מתחתן עם גויות, אין לו שום תקנה. כל העוונות האלה זה עוונות חמורים מאוד. עוונות מאוד חמורים. אין להם תקנה. אז אלה שהתייבנו, לכאורה היו צריכים להיות מחוץ למחנה, ללא שום תקנה. וכשבא יהודה לתאר את המקדש, מי יבוא איתו? כל אלה שחטאו והתייבנו, אין להם תקנה. הם התגייסו לי, יחד עם ניקנור, להילחם ביהודה? בוגדים, סלק אותם. אומר, לא, לא סלק אותם. לא ידחה אותם, הם נטמעו בתומעת האומות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני משתי את אבון הארץ ההיא ביום אחד, גם האנשים אלה שעשו כל כך דברים חמורים. אני לא אגיד, טוב, אין להם תקנה, התקנה שלהם תהיה בפטירתם, במיטתם. לא, להפך, אני חפש להם דרך לחזור. אני אספר שבזמן רבי יוסף קארו, היה צרה דומה. היו הרבה יהודים, לא עלינו, שבתקופת האינקוויזיציה לא עמדו בניסיון והתנצרו. התנצרו, לא עמדו בניסיון והתנצרו. שם ירחם. וזה נצרות של פעם הייתה עבודה זרה. גם היום יש ספק אם היא עבודה זרה או זה מעשה אבותיהם בידיהם. אבל הנצרות של האינקוויזיציה לפני 500 שנה זה פסילים, אלה, הכל, שזה קתולים. הכי גס, הכי אכזר, הכי מרושע, הכי מטונף, הכי טמא. דבר נורא היה שם. והם התנצרו. אבל ברגע שהצליחו קצת לצאת מהם, לברוח, אז רצו לחזור בתשובה. אמרו להם, מה נעשה? דעו לכם, שכל התקנה שהייתה בזמן רבי יוסף קארו ומערי ברב לחדש את השמיכה, הסיבה המרכזית שלה הייתה לאפשר לאותם אנשים לחזור לדת אבותיהם. אמרו, האנשים האלה חטאו בחטאים חמורים. איך נעזור להם? אז נעשה בית דין ונעשה מלכות, והמלכות האלה היו בשבילהם כפרה על כל עוונותיהם, ויוכלו לחזור חזרה לעם ישראל. זו הייתה הסיבה. הסיבה המרכזית. כדי לאפשר לאותם אנשים שלא עלינו עבדו עבודה זרה, לחזור לחיק אבותם. זה מה שאומר
שבתי לירושלים ברחמים. מה זה עושה? משתי את אבון הארץ יהיה ביום אחד. מאוד מזכיר את מה שהיה במעמד הר סיני. במעמד הר סיני גם כן אנחנו יודעים, שכשהקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, כן, והאר כולו בוער באש, ולב השמיים, חושך ענן וערפל, באותה שעה שהשם יורד על הר סיני, באותה שעה עם ישראל נטהר. הגמרא אומרת, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו מתם. למה? השכינה יורדת, היא מטהרת, מזככת, כן? כי אם ישב כמטהר וכמצרף כסף, השכינה שיורדת על הר סיני היא מטהרת את עם ישראל מחטא אדם הראשון, שזה חטא מאוד שורשי. אותו דבר פה. שבתי לירושלים ברחמים, מה זה עושה? כפרת העוונות לכלל ישראל. אתם מבינים איזה שמחה אנחנו צריכים לשמוח היום? שאומר המחזיר שכינתו לציון, איזה שמחה זה? שהקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון, זה משתי את עוון הארץ ביום אחד, וזה קורה בחנוכה. זה קורה בבית, בתחילת ימי הבית שני, וזה קורה בחנוכה, לכן אנחנו קוראים את זה בחנוכה. הדבר הנוסף שיש שם זה מה שאנחנו מה שקוראים מנורת זכריה, שזכריה רואה את הברכה, את המנורה שניצבת, המנורה הרוחנית שמוצבת מעל המנורה הגשמית שיש בית המקדש. הוא אומר, אני רואה מנורה, מעליה יש גולת זהב, כאילו מעיינות של שמן. יש, כאילו, אל מול פני המנורה יש עוד מנורה אחרת. מנורה רוחנית, שהמנורה הרוחנית יש לה מצקות שהן מוזגות לתוך, לתוך הצלוחיות של השמן של המנורה הגשמית. יש מנורה גשמית, יש מנורה רוחנית, וזכריה רואה את המנורה הרוחנית עומדת מעל המנורה הגשמית, והיא משפיעה לשפע גדול כל הזמן. אז אדם שם מעט שמן בתוך המנורה, והשמן הזה דולק, ולא רק דולק, כתוב שמן הזה לא הייתה חצר בירושלים שלא הייתה מאירה מאור השמן הזה. למה? כי מעל המנורה הגשמית הזאת יש מנורה רוחנית. את המנורה הזאת רואה זכריה ומספר לנו. ואת זה אנחנו קוראים בשבת חנוכה. להבין שהנרות האלה שאנחנו קוראים אותם, מדליקים אותם, בחנוכה אלה נרות שיש בהם, אומר רבן איש חי, בלשם יחו תראו, הארת הפנים העליונים. למה זה הארת? לקחתי שמן, לקחו אותו מהזיתים, מסחטו אותו, קניתי אותו במשק אחיה. מה זה הארת הפנים? זה הארה, זה שמן של, של האדמה, זה בורא פרי העץ. כאילו מה? לא. בשמן שלך שאתה קנית ושמת ב... צלוחיות בחנוכיה שלך, יש הארת הפנים העליונים, יש שמות קדושים, תראו שם על השם ייחוד. הארת הפנים העליונים, בתוך החתכת שמן שלי. לכן אנחנו אומרים בחנוכה על הנרות הללו, אין לנו רשות להשתמש בהם. למה אתה אומר את זה? בגלל הסיבה הזאת, שהנרות האלה יש בהם הארת הפנים העליונים. אם יש בזה הארת הפנים העליונים, איך אתה יכול להשתמש בהם? יש בזה משהו, מכיוון שלצורך המקדש נעשו, יש בהם משהו מאורו של המקדש, ולכן האור שלהם כל כך חשוב. העבודה שלנו בחג חנוכה היא להתבונן. אני רוצה לקרוא לכם מה כותב החפץ חיים. כל עניין רוחני לא יהיה נרגש, ניכר ערכו, ולא מורגש טעמו, רק למתבונן בו. ולמשל, ידיעת התורה, ללומדים ולמתעסקים בה, וממש כזה תהיה ביאת המשיח, שהיא התגלות השכינה בכל העולם, ומי שאינו מתבונן בביאת המשיח, לא ירגיש בה מאומה. אנחנו מדברים על השואת השכינה, שבתי לירושלים ברחמים, מי שלא מתבונן בזה,
לא ירגיש. מי שמתבונן, מסתכל, רואה את אור המנורה, מרגיש אור גדול. מרגיש אור גדול. אבל זה צריך לפתוח אנחנו את העיניים שלנו. כדי שאנחנו נפתח את העיניים שלנו, אנחנו, חוץ מהברכות, ואגב, על השם ייחוד, אומרים גם אחרי הדלקת נרות, גם מעוז, הנרות הללו, נכון? גם אומרים מעוז צור. אז הזכרתי בשנה שעברה, אני רוצה להזכיר את זה גם השנה, כשאנחנו אומרים הנרות הללו, מה זה הנרות הללו? אז כותב המנחת שלמה, להדגיש את העובדה שזה כמו הלל. אנחנו אומרים את זה כמו הלל. מה הלל? הוא אומר, נשים, הרי בכל המצוות כולם, נשים מהדרות, בכל מצוות חנוכה כולם, נשים מהדרות יותר מהגברים. גברים עושים מלאכה, נשים לא עושות מלאכה בזמן הדלקת נרות. נשים לובשות בגדים יותר יפים. יש כמה הידורים שנשים עושות יותר מגברים. למה? מכיוון שהנס התחיל על ידם. אז אומר, יכול להיות שבדבר הכי חשוב של חנוכה, שזה ההלל, כן? שתקנו להודות ולהלל, כן? אם תקנו להודות ולהלל, זה הדבר הכי חשוב. למה נשים לא מהדרות לבוא לבית כנסת לומר הלל? הוא אומר, מכיוון שהן יוצאות ידי חובת הלל בזה שאומרות הנרות הללו. הנרות הללו זה כמו ההלל, כן? לא המילה הללו, כל התוכן של זה. אז לכן אנחנו, הנרות הללו מקפידים בהגדרה של הנרות הללו, כי זה כמו הלל, לכן חשוב מאוד שאנשים יהיו. וגם, אנחנו אומרים, מזמור שיר חנוכת הבית. מזמור שיר חנוכת הבית, מה המיוחד? מי ששם לב במזמור הזה, כל המזמור הזה לא עוסק בשמחה של חנוכת בית מקדש. במה הוא עוסק? העלית מן שאול נפשי, חייתני מיור דיבור. זה חנוכת הבית. העלית מן שאול נפשי, חייתני מיור דיבור. כן? ארומך השם כדליתני. מה זה דליתני? העלית אותי כמו שמעלים דלי מתוך הבאר. כן? ולא שימחת אויביי לי. השם אלוהי, שיבעתי לך ותרפאני. מה בצע בדמי ברטיל שחת? שאול, שחת, בור. כן? הפכת מספדי למחולי, פיתחת זקי ואת הזה לשמחה. אבל באמת, כל חנוכה, זה. כל חנוכה, זה צומח מתוך המאבק, כל חנוכה, חג החנוכה, צומח מתוך המאבק הזה שנאבקים באומות העולם. אותו דבר, אנחנו אומרים את המזמור של יושב בסתר עליון. כן? אז כך כותב הבן איש חי, בהלכות חנוכה שלו, יש סגולה לומר כל לילה אחרי הדלקת נרות, שבע פעמים ויינוע, ומזמור יושב בסתר. מזמור יושב בסתר, הגמרא אומרת, זה שיר של פגעים ושיר של נגעים. מה זה? פגעים ונגעים? מסביר המהר"ל, זה נזקים רוחניים ונזקים פיזיים. אם אדם רוצה לסלק מעליו כל מיני מזיקים רוחניים, יגיע את המזמור הזה. זה מה שאתה אומר עכשיו בהדלקת נרות, איזה מזיקים רוחניים, איזה מזיקים פיזיים. אבל זה בדיוק הנקודה. הנקודה היא שחנוכה צמח מתוך ההתמודדות עם המזיקים. יש גמרא במסכת שבועות שאומרת שכשהיו רוצים להרחיב את גבולות ירושלים, הרי זה דבר שאנחנו נעשה אותו בעזרת השם יתברך, כשיבנה בית מקדש וירצו לאכול מעשר שני בירושלים. איפה זה גבול ירושלים? ירושלים זה רק עד מגרש הרוסים, או עד תחנה מרכזית, או עד קריית משה, או מה עם ארנוף, ומה עם בית וגן, וקריית יובל, ועדסה, מה? עד איפה זה ירושלים? מבשרת זה ירושלים או לא? אז היו כדי להגדיר את גבולות ירושלים, היו עושים תהליך, לוקחים שתי תודות, שתי קורבן תודה, ולחמים, ועושים סיבוב בירושלים, ואומרים את המזמורים האלה. איזה מזמורים אומרים? המזמורים האלה שאמרנו עכשיו. אותם מזמורים. למה אומרים את המזמורים האלה? אז אומר רש"י, כי כשהרחיבו את ירושלים בימי בית שני, על כל אבן עשו להם צרות.
על כל בית עשו להם צרות, על כל שכונה היה ישיבה במועצת הביטחון של האום, על כל פעם שהזיזו תוכניות התקשר מחלקת המדינה מארצות הברית, למה אתם עושים? וישב הבן דין הבינלאומי בהאג, ומה אתם עושים? ואיך אתם בונים בירושלים? ואיך אתם בונים בחברון? ואיך אתם בונים באלון מורה? ואיך אתם בונים בבית אל? מה זה איך אנחנו בונים בבית אל? מה זה בית אל? זה הבית של אבא שלי ואמא שלי. מה זה אלון מורה? זה הבית שלנו. מה זה הדברים האלה? ומה זה אלון שבות? ומה זה כל המקומות האלה? זה הבתים שלנו. אתה עושה בין דין בינלאומי על זה אומרים שיר של פגעים ושיר של נגעים. ותכוונו עכשיו בחנוכה כשאתם יושבים ולומדים, על זה תכוונו, על כל הפגעים והנגעים האלה. זה לא חדש, כל פעם שעם ישראל קם ועולה, כמו בבית שני וגם היום, יש תמיד כאלה שהם מפרעים, מקטרגים. יש תמיד כאלה. וכשאתה בא להדליק את אור המנורה, יש לך מקטרגים. כך היה בבית שני, כך גם ימינו. ולכן ההלכה אומרת, כל פעם שאתה מרחיב את גבולות ירושלים, אתה אומר את המזמורים האלה שעניינם להתמודד עם כל המקטרגים. הרי זה מה שקרה בדיוק. מה קרה? מי שקורא את ספר מכבים, מה קורה שם? ברגע שיהודה נכנס למקדש, ומטהר את המקדש, ומדליק את הנרות, היוונים מתפוצצים. מתפוצצים. מה? ככה נביא לו צבא של 50,000, של 80,000, של 100,000. איך יכול להיות שהם ככה עושים? שהם מדליקים מנורה במקדש? איזה אסון, גוואלד, מה? על מה? על מה אתה משתגע? אתה משתגע? כי כשהקדושה עולה, אז יש כאלה בין הגויים, השם הלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים, ויש כאלה, אש לפניו תלך חוט לעץ ובצריו. צריך לזכור את הדברים האלה, כי היום זה בדיוק כמו שהיה בעבר. יש עוד כמה דברים שאנחנו רוצים להזכיר אותם, שהם קשורים לעניין שלנו. אנחנו מזכירים על הניסים, כן? על הניסים כל יום. יש כמה דברים בעל הניסים שצריך לשים אליהם לב שהם חשובים. מה? למשל, קודם כל אנחנו אומרים, אחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך, ודליקו נרות בחצרות קודשך. הדביר, כמו שאנחנו כולנו יודעים, זה קודש הקודשים, נכון? אז איך הטהרה מתחילה? מתחילה הטהרה מהדביר, מקודש הקודשים, ופינו את היכליך, שזה הקודש, ותיארו את מקדשך, שזה החצר הפנימית, זאת אומרת, איפה שנמצא מזבח הזהב, והדליקו נרות בחצרות קודשך, זה איפה שנמצאת עזרת נשים, כן? זאת אומרת, הולכים מהפנים אל החוץ. זה הסדר של הדברים. גם בתפילה אנחנו אומרים, והשבע עבודה לדביר ביתך. למה אתה אומר השבע עבודה לדביר ביתך? הרי העבודה היא לא בדביר. הדביר נכנסים אליו פעם בשנה, ביום כיפור. למה אתה אומר השבע עבודה? כי כל העבודה בכל מקום במקדש היא קשורה לדביר. אתה מדליק את הנרות הזה ביחס לדביר, לקודש הקודשים. אתה עורך את השולחן מול הדביר, אתה שם את הקטורת מול הדביר, אתה אפילו קורבן, כתוב, קוראים את זה באיזו מקומם, מה יש חיטתם בצפון? הכוונה צפון המזבח, שזה בדיוק מול קודש הקודשים. קודשי, הקורבנות החשובים, שחיטתם בצפון, הכוונה מול קודש הקודשים. כי כל קורבן שאתה עושה אותו, אתה עושה אותו ביחס לדביר. אז זה נקרא שבע עבודה לדביר ביתך. כי המטרה שלנו היא תמיד עיניי וליבי, גם אנחנו, עינינו וליבנו שם כל הימים. כמו שהקדוש ברוך הוא עיניו וליבו שם כל הימים, גם אנחנו, כל העבודה שנעשית, בין אם זה בחצר, בין אם זה נעשה בחצר הפנימית, בין אם זה נעשה בהיכל,
או בכל מקום, כל תפילה שלנו, אמר, דיברנו על זה בעבר, כל תפילה שאתה מתפלל, אתה צריך להיות עיניך ולבך בדביר. כן? לכן אתה אומר, השבע עבודה דביר ביתך, וגם מה שאנחנו אומרים בעל הניסים, זה בגלל שזה עיקר העבודה, לכן מתחילים דווקא מהדביר. יש דבר שאנחנו מזכירים אותו ב... אומרים על הניסים ועל הפורקן ועל על הנחמות. מה זה נחמות? מה פירוש המילה נחמה? למה נחמה? נחמה על מה? כן? אז צריך לזכור, חשוב לזכור, כי היום קצת מציירים את זה אחרת. היום תמיד אומרים, יוון זה ערש הדמוקרטיה העולמית. כן? אבל מי שקורא את ספר מכבים, מזדעזע מכמות הדם שהם שפכו וההרוגים שהם הרגו, לא רק בעם ישראל. זה לא יאומן כמה הרוגים הם היו, הרגו במצרים, כמה הרוגים הם הרגו בסוריה, בארם, רק כדי לשתות זהב וכסף. היו באים למדינה, טובחים יש שם מיליונים, לוקחים את הזהב ואת הכסף, אך, עשינו משהו טוב. זה יוון, זה יוון. וככה, כשאחרי שאנטיוכוס שודד את מצרים, אז הוא עולה לירושלים, טובח, ויח מכה רבה בעם, והידבר עליהם בגאווה ובוז, והיא אבל גדול לישראל בכל מושבותם. שרים, זקנים, נאנחו. למה? כי שוד. מה? רוצה לקחת את הזהב של המקדש. שזה... אכזריות מטורפת, אכזריות מטורפת, זה היה דרכם, זה היה דרכם. אחרי 5 שנים, כשיהודה מצליח לגרש את כל הזדים הארורים האלה, כתוב שהם נכנסים באותו יום, כ"ה כסלו, אותו יום שנכנס הרשע הזה לקודש, כ"ה כסלו, באותו יום הם נכנסים ומתארים אותו. ועלו להשם בשירים ובכינורות ובחלילים ובצליטיים, ויפלו על פניהם, וישתחוו להשם, השתה להם עוז ותשועה, ויחגגו את חנוכת המזבח 8 ימים, ויעלו עולות ותודות בשמחת לבבם, ותהי שמחה גדולה בכל העם, כי גלל השם את חרפת הגויים מעליהם. זאת אומרת, החנוכה הזה הוא למעשה נחמה. הוא לא רק תיקון לאבונות של הדור הקודם, אלא גם זה שמחנו כמות אין איתנו. לכן אנחנו אומרים על הנחמות. כי התיקון הזה הוא תיקון לצער גדול, לכאב גדול שהיה בעם ישראל, שזה הנחמות. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מזכירים את זה ב... כשאנחנו אומרים בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. מי היה כהן גדול? מתתיהו או יוחנן, או שניהם. כן? אז הגמרא מסכת מגילה אומרת שמתתיהו בעצמו היה כהן גדול. מתתיהו בעצמו היה כהן גדול. ולמה זה כל כך משמעותי? כי הכישרון הגדול ביותר של כהן גדול הוא לדעת לחנך. אבל חלק מהחינוך של מתתיהו, כמו שמעון ולוי, לקחת איש חרבו. כשפוגעים בקדושת בנות ישראל, מה עושים שמעון ולוי? הולכים ומקים את שכם. אתם פגעתם בבנות ישראל? עכשיו, כבר שהיוונים, הגזירה הראשונה שלהם הייתה לפגוע בבנות ישראל, שלחו ידם בבנותיהם, כך אומר הרמב״ם וכך גם אומרת הגמרא, אז באים הלווים ואומרים, אתם פוגעים בקדושת בנות ישראל? תפקידנו זה לקדש את עם ישראל דרך המקדש, ואתם פוגעים בקדושה? אז הכהנים יוצאים ממש כמו שמעון ולוי, ככה גם הם עכשיו יוצאים להגן לקדושת עם ישראל. אחרי אנחנו מדגישים את הנקודה הזאת, שהנקודה הזאת היא הנקודה שבגללה אנחנו מזכירים את העובדה שהוא היה כהן גדול. בהמשך אנחנו אומרים, כן, ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, וכו'.
למה אנחנו אומרים את זה? כי יש פסוק שאומר, בכל צרתם לא צר. מה זה לא צר? הקדוש ברוך הוא צר. כואב לו לקדוש ברוך הוא. כן? איך קראנו מקודם בתחילת ספר זכריה? כל הנוגע בכם, כנוגע בבבת עינו. אדם שנוגעים בעין שלו, זה כואב לו, נכון? המקום הכי שמור והכי מוגן של הבן אדם, זה העין שלו. כל הנוגע בכם, כנוגע בבבת עינו. לכן כתחומים, בכל צרתם לא צער, ומלאך פניו אושיעם באהבתו ובחמלתו וגאלם. נכון? וינטלם וינסם כל ימי עולם. מכיוון שהקדוש ברוך הוא מרגיש שכל הצערה שלהם זה צער שלו, אנחנו מדגישים, כן? ואתה ברחמך הרבים עמדת עליהם ואת צערתם. זה הצער שלהם, אבל זה גם הצער שלך. כן? ואחר כך מה עשית? לא אמרת, טוב, אני אושיע אותם וזהו. אחרי זה רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, כמו ביציאת מצרים. לא רק שהוצאת את עם ישראל ממצרים, אלא גם שילמת לרעה. גומל לרשע הרע כרישתו, התבעת את המצרים בים. לא אמרת להם מספיק בזה. גם כן, וזה מה שקורה עם יהודה. יהודה, מי שקורא את ספר חשמונאים, רואה לכל אורך הספר, כן? שהוא מקפיד לנקום באויביו. ממש כמו דוד המלך. מי שקורא את ספר, את ספר מלכים, רואה שדוד המלך נוקם באויביו. הוא לא אומר, התפטרתי ממנו שלום. לא, אין שלום. אין דבר כזה. היה שם סיפור עם בני ימברי. ימברי זה שבט בדואי. שהם התנכלו למשפחת החשמונאים, ותפסו אחד מהם והרגו אותו. הם חיכו להם, יום אחד שיהיה להם חתונה, כן? הביאו את החתן, הביאו את הקלה, אז נפלו עליהם והפכו אבלם לססון. ססון לאבל. למה? מה, אתה משבית להם את השמחות שלהם? כן. כל הגויים צריכים להבין, מי שנוגע בבן חשמונאים, מי שנוגע ביהודי, כנוגע בבבתנו. זה הדרך שלהם הייתה. ככה עבדו. כל פעם שהיה, היו, עיר הייתה פוגעת ביהודים שלה, היו באים לעיר, שורפים אותה. ככה הגויים לימדו. אתה נוגע ביהודי, יבוא חשמונאים, יסרפו לך את העיר. ידחקו אותה. תיזהר. זה השפה שאתם מבינים? זה השפה ש... זה מה שכתוב פה. רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, אחרת זה לא יעבוד. וזה מאוד חשוב הדבר הזה. כי בימינו, מי שחושב, יש כאלה סיסמה, אמר אותה פעם מישהו, הבלגה זה כוח. זה לא המסורת שלנו. זה לא המסורת החשמונאים. זה לא המסורת של עם ישראל. זה לא המסורת של דוד המלך. זה מסורת של לא יודע מאיפה לקחו אותה, מהברית החדשה. אין דבר כזה. לחי שנייה זה לא יהדות. זה נחשב כאילו מוסרי והומני, זה הבל הבלים. הבל הבלים. הבל הבלים. רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם. וזה הקדוש ברוך הוא. אין נקמות השם. גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות. ככה ניהל יהודה את... ככה גם צהל היה מתנהל בעבר. היו אלה הגדרות, נקראות פעולות תגמול. מה זה תגמול? פגעתם בנו? שלמו מחיר. שלמו מחיר. פעולות תגמול, מה זה? זה ככה היה. באופן הזה הוקמה המדינה. אנשים פחדו להתעסק איתנו. פחדו להתעסק איתנו. היום יורים עליך, אתה אומר, לא פגע לו נורא. מה זה הדבר הזה? זה לא יהודי. זה לא יהודי. זה לרחם על אכזרים, זה לא יהודי. יהודה ובניו, מתתיהו ובניו, לא רחמו על אכזרים. ממש לא. לא, לא, ממש לא. הם התנהגו איתם בשיח חומרה ותקיפות. יותר מזה. יש במקדש מקום שנקרא שער ניקנור. למה קראו לו שער ניקנור? יש הרבה הסברים. אחד ההסברים, כי מול השער הזה,
לקחו את הראש של ניקנור ותלו אותו שם באוויר. זה מה שאתה עושה מול בית המקדש? באותה שעה ובאותו זמן זה היה מה שהיה נצרך. יראו ויראו. תראה מה קורה למי שמרים יד על ישראל. הכתוב מקוצצים את ידו, כך אמר פעם סגן נשיא בית המשפט העליון, נכון? מי שירים יד על ביתי יחתוך את ידו. זה מה שעשו לניקנור. אתה הרם את היד על ביתו של הקדוש ברוך הוא, חתכו את ידו. חתכו את ידו ותלו אותה. למען יראו ויראו. ככה. באופן הזה הם ניהלו את הקרב שלהם. זה דבר שצריך לזכור אותו. הדבר הזה הוא חשוב. וגם מה שכתוב, דנת עדינם. איזה דנת עדינם? הרי זה דיברנו קודם. שבאים אנשים אומרים, בוא נדון אתכם אם אתם בסדר או לא בסדר. אז באותו מידה שהקדוש ברוך הוא התערב ברבת את ריבם, כך הוא התערב בדנת עדינם, כן? שיצא כאור משפטנו וישועתה כלפי, וראו גויים צדקך. לא יגידו אתם חזקים וניצחתם. לא, אתם צודקים. זה דנת עדינם ונקמת את נקמתם. גם זה, גם זה, כל מילה פה היא שקולה. כל מילה פה. ובימינו אנחנו ממש, בימים מהם בזמן הזה. זה ממש בימים, אתה קורא את הסיפור הזה, אתה אומר, זה בדיוק מה שקורה בימינו. כן? גם כל מה שכתוב, מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים, וטמאים ביד תאורים. זה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום. זה מה שקורה. כמה קמים עלינו. ממש רבים ביד מעטים. ממש, זה בדורנו. כן? וכמה הנשק יש להם. פי כמה וכמה. היום, ברוך השם, כבר התרסקו. אבל כשהוקמה המדינה, ובששת הימים, ובמבצע קדש, וביום כיפור, כמה כוח היה להם, כמה טנקים, כמה מטוסים, כמה כלי נשק, כמה יועצים רוסים, כמה היה להם. כמה גיבוי קיבלו. נו, מה יצא להם? כלום. ממש צריך לקרוא את על הניסים הזה על ימינו לגמרי. זה אותו דבר. וברוך השם, היום ברוך השם, הם והיו להם שיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך. וזה הדבר שהוא העניין של חנוכה. יש עוד כמה דברים שרוצים להזכיר אותם. אנחנו אומרים הלל, אמרנו, וקבעו שמונת ימי חנוכה לו בהלל ובהודעה. יש דעה, אומר אותה החתם סופר, בנויה על כך שהגמרא אומרת שחובת הלל בחנוכה היא מדאורייתא. הגמרא אמונה ימים שבהם אומרים הלל דאורייתא, ובהם ימים שבהם אומרים הלל מדרבנן. הגמרא אומרת שאמירת הלל בחנוכה זה מדאורייתא. נסביר שם הרש"י, איך יכול להיות הלל מדאורייתא? הרי חנוכה, כל חנוכה זה דרבנן. אז איך אתה אומר הלל זה מדאורייתא? אז הוא אומר, חכמנו תקנו שבכל פעם שיש לנו נס צריך לומר עליו הלל. חנוכה עצמו, נכון זה קרה, התרחש אחרי שכבר אין יותר נביאים בעם ישראל. וזה לא דין תורה. אבל הכלל הזה שכאשר יש נס לעם ישראל אומרים הלל, זה דין תורה. ולכן הגמרא אומרת שחנוכה, אמירת הלל בחנוכה היא מדאורייתא. כך כתוב. יש חולקים על דעת החתם סופר הזה, אבל היא נראית הגיונית, כיוון שהיא בנויה, פסוק גמרא מפורשת, כן? אלא מאי, חכמים קבעו אותו, בלשון הגמרא היא כזאת, נביאים שביניהם תקנו אותו לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה, שלא תבוא עליהם, וכשנגאלים אומרים אותו על גאולתם. ולכן רש"י אומר, כיוון שנביאים תקנוהו, כשנגאלים יהיו אומרים אותו, כדאורייתא דמי. רש"י מסכת, אני דף כ"ח, אומר את זה על הלל של חנוכה.
שהלל של חנוכה דאורייתא. לכן אומר בן איש חי, שמאוד חשוב לומר את הלל של חנוכה, לומר אותו בשמחה, אומר אין לך בכל השנה כולה, מצב כזה ששמונה ימים אתה אומר הלל שלם, הלל שלם, למה? מכיוון שזה להדגיש, זה דאורייתא. גם הגמרא אומרת, על הפסוק, הברכה שאתה מברך, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. הגמרא אומרת, איפה ציוונו? איפה בתורה כתוב מצווה להדליק נר חנוכה? אז איך אתה אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו? שאלה ידועה, מפורסמת, מופיעה בגמרא, והגמרא אומרת, מה זאת אומרת? חכמים, ברגע שחכמים תקנו, אז זה כמו דאורייתא דמי. אז מה, הפכו את כל הרבנן לדאורייתא? לא. אלא הדגישו לך, במיוחד בחנוכה, שזה בדיוק נקרא דין תורה. כשהתורה באה ואמרה, דע לך שיש לך נס, אתה מודה, אז נכון חכמים תקנו, תדליק נר, תסיף, מוסיף והולך וכו', בית שמאי, בית הלל, אבל השורש של החיוב הוא מהתורה. אופן החיוב תעשה כמו בית שמאי או כמו בית הלל, זה נתון בידי חכמים. תגיד שמונה ימים או שבעה ימים, נתון בידי חכמים. תעשה כמו פורים, תעשה כמו חנוכה, זה נתון בידי חכמים. אבל עצם החיוב להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה חיוב מהתורה. חיוב מהתורה. אבל אני אומר לכם, כשאתה לומד את זה, אתה אומר, רגע, אז בימינו מה? הרי בימינו הנס שקרה לנו, הוא פי אלף יותר מחנוכה. פי אלף יותר מחנוכה. יש אנחנו יצאנו מהשואה, יצאנו מכל העמים שקמו עלינו, זה פי אלף מחנוכה. פי אלף מחנוכה. זה פי אלף מפורים. הניסים שאנחנו עברנו בדור האחרון או בדורות האחרונים, הם פי כמה יותר. אז לא תקנו, עוד לא מצאו את הדרך לתקן, יש כאלה אומרים ככה, יש כאלה אומרים אחרת, אבל חובת ההודעה היא מהתורה. אז תגיד הודעה באופן הזה, או תגיד הודעה באופן ההוא, לא משנה. אבל עצם חובת ההודעה, אומרת הגמרא, זה חובה מדאורייתא. וזה מה שהחתם סופר כותב בפסקיו. עצם חובת הזה שאתה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הנס שנעשה לך. ואנחנו מוצפים נס, אין יום שלא קורא לנו נס. אין יום, ניסיך שבכל יום אמנו, ולפלותיך וטובותיך שבכל עת. הדבר הזה הוא דבר שקורה איתנו בכל יום. ולכן החובה הזאת היא ממש חובה גדולה, חובה מדאורייתא. עוד דבר שאני רוצה להזכיר שקשור ל... אנחנו אומרים על הניסים ועל הפורקן ועל הישועות. מה זה פורקן ומה זה ישועות? אז יש פירוש על הפסוק ויפדך מבית עבדים, מתרגם אונקלוס, ופרקח. זאת אומרת, פורקן הכוונה שחרור מהשעבוד. למה אני מזכיר את זה? מכיוון שאחרי שיהודה ניהל כמה קרבות מול היוונים וניצח אותם, מיקה אותם שוק על ירך, אז היוונים אומרים, מה קרה? איך זה שהוא... מה טעינו? איפה טעינו? מה קרה? עד עכשיו היהודים שלמו מיסים, למעלה מ-160 שנה. מה פתאום עכשיו היהודים מורדים בנו וזה? אמרו, גזרו גזרות על... גזרנו להם גזרות לבטל את ההלכות, פסח, שבת, מילה וכו'. אז אמרו, טוב, נבטל את כל הגזרות. לקחו את היהודי שיעץ להם את העצה הרעה, קראו לו מנלאוס, היה כהן גדול, בשם מנלאוס. לקחו אותו, קראו לו לרומא, שמו אותו בתוך מטחנה. שם ירחם. ידיד שלהם, יהודי שבגד בעמו והלך ושירת אותם, כשהסתבר להם שהוא לא משרת אותם, אז לא דפקו לו כדור בראש, שמו אותו בתוך מוות אכזרי שבאכזרים. זה מה שעשו לו. במגדל מלא דשן, קיצור, חיפשו את המוות הכי אכזרי ועשו לו. ואז באו לו, אמרו, אנחנו לא גוזרים עליכם יותר גזרות. תמשיכו לשלם מיסים, הכל יהיה בסדר. אומר יהודה, בשום אופן לא. אנחנו צריכים להשתחרר מהשעבוד שלכם. אבל אומרים היוונים, לא. עכשיו, היו חלק מהיהודים שעזבו את יהודה. ואמרו לו, רגע, אם אין גזרות יותר,
אז למה צריך עכשיו להיאבק? מה זה, משהו לאומי אתה עושה פה? עזוב, אנחנו לא נאבקים על דברים כאלה. אנחנו, אם יש גזרות נגד התורה, נלחם. אם רוצים להקריב אותנו, להקריב חזיר, נלחם. אז אם יהיו גזרות על בנות ישראל, נלחם. אבל אם אין גזרות, והיוונים אומרים, תעשו מה שבא לכם, תקריבו קורבנות המקדש, תהיו כמו, תחיו עכשיו, רק תשלמו מיסים. למה להילחם? ובאמת חלק גדול מהצבא של יהודה עזב אותו. והיה איזשהו משבר במלחמה. יהודים עזבו את יהודה. ובאמת חלה נסיגה, נסיגה בעם ישראל. אבל היוונים, זה הכל שקר ואחיזת עיניים. ברגע שתן להם, תן להם לשלוט, הם יכבידו את ידם עליך עד הסוף. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא גם על הפורקן וגם על הישועות. גם על זה שסילקנו את השיעבוד שלהם מעל ראשנו. וגם על זה שאנחנו נושענו מידם. כי יש כמה דברים, צריך לדעת את זה. אסור לתת לשום גוי לשבת לך על הראש. עצם העובדה שהוא יושב לך על הראש, והוא שולט עליך, היום הוא נחמד, מחר הוא מתהפך. לא ככה היה עם הבריטים. בהתחלה אמרו, מה, הצהרת בלפור וזה. שלטו עלינו, ספר לבן ראשון, ספר לבן שני, ספר לבן שלישי, אסור לעלות, אסור לקנות, אסור ככה, אסור שלך נשק. אנחנו יודעים שבסוף התקלקלו ועזרו לערבים נגדנו. גם בפרעות בחברון, גם בפרעות בצפת, גם בפרעות שהיו בירושלים. בהתחלה הייתם טובים. בהתחלה, ככה זה שלטון. אתה נמצא תחת שלטון הגויים, בהתחלה נחמדים, אחר כך מתהפכים. יהודים לא הבינו את זה אז, יונה פותה ישראל. וברגע שהגויים, היוונים, ביטלו את הגזרות, אז היו כאלה שהפסיקו להילחם. אבל יהודה התגבר על החיסרון הזה, ובסוף הצליח לשחרר את עם ישראל מעולם של היוונים לגמרי. היו לגמרי בני חורים. לכן אנחנו אומרים על הפורקן. על הפורקן פירושו שלא היינו שום, לא היה לנו שום שיעבוד שלהם. שום שיעבוד. פשוט יצאנו מהשיעבוד שלהם לגמרי. וזה דבר שאנחנו עליו מודים. אז צריך לשים לב כל מילה. ישועה, פורקן, יציאה מהשיעבוד. כן? נפלאות, זה מה שהזכרנו קודם, זה הערת הפנים העליונים. וזה, כל הדברים האלה, זה המתנות שזכינו וקיבלנו אותם בחנוכה. כמו שהזכרנו מקודם, מה שאומר החפץ חיים, אם אדם לא מתבונן, הוא לא רואה. אם אדם לא מתבונן, הוא לא שם לב לגודל הנס של חנוכה. באמת, גודל הנס בחנוכה הוא עצום ועצום, עצום עד מאוד. ולכן, כשאדם אומר את תהלל בחנוכה, הוא צריך לומר אותו בשמחה או בהתלהבות. כן. הזכיר לי כעת חכם ברכה לומר, דעת הרב עליו השלום הייתה, אנחנו אומרים הנרות הללו זה במקום הלל, למי שלא אמר, אבל לכתחילה אישה צריכה לומר הלל עם ברכה. ככה דעתו של הרב הייתה, אבא עליו השלום, וצריך לשים לב לדבר הזה, כי יש כאלה אומרים, תגיד הלל בלי ברכה. לא. הלל עם ברכה, וגם פה, וגם בחגים אחרים. זהו, מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו, כמו שאמרנו בתחילה, השיעור הזה זה לילו נשמת ניר בן קלטנה, יהודית אזלט בטוב הקטאוס, אליהו בן ויקטורין, לרפואת שני בת יונה, לילו נשמת קורשיד, מולק מלכה, בת מונבר, רוח השם וכם בגן עדן יהי רצון, שיהיה ברכה והצלחה לכל עם ישראל, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.